באינטרנט? כן, לא. טוב. פעם אחרונה ליום, איזה כיף לי, כולם מרפאים, אף אחד לא יקשיב, סבבה. בגדול, אז דיברו פה על למה טייפסקריפט חשוב, למה זה עוזר. אני הולך לנטרל את כל ההגנות, אין טייפסקריפט, אין כלום, ואנחנו הולכים לראות כמה שפה נפלאה היא ג'אווה-סקריפט ואיזה דברים מוזרים יכולים לקרות איתה. סתם כבדיקת ערנות, מה שיש פה זה תכלס מריץ נוט, כאילו אם אני שם לו סתם משהו, הוא מפיס את התשובה, הכל טוב יפה. אז פה זה כמה נושאים, קצת כל מיני דברים על התעללויות, אז זה כל מיני דברים שגמרו לכם להגיד, כמו שרשמנו שהשם של ההרצאה, what the fuck, מה לזה קרה פה. אז נתחיל ממערך שכולם מכירים שמערך זה מערך למעשה, הפלא ופלא. מי יודע מה הטייפ של מערך? יפה מאוד, יהיה פה הרבה שאלות תשובות כאלה מהירות, טוב יאללה, אנחנו לא עושה כלום, טוב. נמשיך מזה, אם אני עושה נוט של מערך, מן הסתם זה פולס, זה כולנו מכירים, אז זאת אומרת שאנחנו חושבים שמערך, מה יהיה? מערך מול נוט של המערך? טרו, פולס, משהו? התחלנו. כן, כן, בגדול מה לעזאזל קרה פה, מן הסתם בגלל שעשינו נוט למערך פולס אתם חשבתם שמערך הוא טרו, הוא לא טרו, הוא לא בוליאני, הוא לא כלום, הוא ביטוי טרופי זה נקרא, אז שעושים לו נוט זה פולס ואז זה אפס, ואם לא עושים לו כלום בהשוואה הוא הופך למספר שזה גם אפס כי אין לו שום מידע בפנים, אז האם אפס שווה לאפס? כן. אם אני אעשה 3 פעמים שווה כל ההרצאה שלי הולכת לבא, אז בואו כל הרעיון פה מדבר על ההשוואה האבסטרקטית ועל כל בעיקר החלק הזה על הקאסטים הנפלאים שקורים מכוח הדבר הזה. למה הוא הופך למספר? למה הוא הופך מספר, אמרת שזה 0. כי הוא מנסה להשוות למעשה מערך לבוליאני, ואלה החוקים, יש סט חוקים שלם, אני אשלח את הלינק אחרי זה אם אתה רוצה, שאשכרה מדבר, אם בצד ימין יש כזה, בצד שמאל יש כזה, בצד מזה, המון חוקים. יש גם סדר לקאסטינג. יש גם סדר, איזה... עוד מעט נראה מה בכלל אפשר לקרות עם הדבר הזה. כן, מבחינת כאילו... סתם, אמרנו זה, הוא לא טרו כמובן, זה רק כדי עוד דרך אחת להוכיח את הדבר הזה. טוב, אז אמרנו ש... מה? אבל גם לא פולס, פולס פעמיים שווה למערך, נכון. אז אמרנו שהדבר הזה הוא יהיה פולס, מן הסתם מערך ריק זה מערך ריק. רגע, באמת מה אם אתה עושה נוט מערך? נוט מערך זה יהיה טרו, כי אני עושה לזה נוט פעם אחת, הופך את זה לבוליאני, ואז הפעם השנייה הופך אותו מהפולס. אז אמרנו שהדבר הזה הוא פולס, אם אני מחבר לו מערך ריק, מי יודע מה יקרה? כן, אמרתי, זאת הרצאה. חכי, זה עוד מעט הולך להיות ממש מוזר. אפס, יאללה, עוד ניחושים? סטרינג של פולס. מה קרה פה? הדבר הזה הוא פולס, הדבר הזה הוא מערך ריק. מה שקורה שמנסים לעשות חיבור בין שני דברים למעשה, הוא לוקח פולס ומנסה לחבר אותו לסטרינג ריק, כי אין שום מידע. ואז אם מנספרים בוליאני לסטרינג ריק, הוא עושה את זה בעצם סטרינג ועוד סטרינג, פולס סטרינג, סטרינג ריק, שווה לפולס. רגע, אבל לא הבנתי, לפני רגע אמרנו שמערך... מערך ריק זה מערך ריק, הדבר הזה הוא בוליאני. למעשה מה שאנחנו קיבלנו, לצורך העניין, זה את הדבר הזה, אחרי שעשינו את כל הקאסטינג. הדבר הזה נותן לו דבר. אבל אם לפני רגע את המערך ריק הזה, נכון? שהיה שם ועשינו אותו שווה למה זה היה? לא מערך ריק, אני כבר לא זוכר. לא, עשינו השוואה בינו לבין הנוכחי שלו. עשית שווה מקודם, עשינו את זה. האופרטור משתנה? זה מה שעשינו. סבבה? אז אמרנו שפה זה 0, אבל אתה אומר בגלל שזה אופרטור שונה, אז זה לא הופך אותו ל-0 אלא לסטרינג? אז דיברנו על זה שזה סטרינג של פולס. אז אני שואל פה, אמרנו לפני כן שזה הופך להיות 0, פה זה הופך להיות סטרינג, נכון? עוד פעם, סליחה רק. לפני רגע עשינו כאילו שווה,
ואמרנו שהדבר... כי זה היה עם שווה ועכשיו זה עם פלוס. זה אשכרה, יש חוקים לכל דבר. כן. זה מה שאני מנסה להגיד. יופי. אז יש את הדבר הזה. אוקיי? כאילו יש איזה היגיון שם ולמה זה הופך או שכאילו... יש סט חוקים שלהם של JavaScript, שטאבסקריפט מגן על כל החוקים האלה, על כל הבלגן הזה, משם זה נועד, שאתה ממש יכול להתעלל ב-JavaScript. אני מנסה להבין אם אני בסוף יוצא פה עם איזושהי תובנה מסוימת על הסדר הוא... אל תכתוב JavaScript. ואחד שאוהב מאוד JavaScript יותר מטאבסקריפט לפעמים, זה מה שאני אומר, אל תכתוב JavaScript. סבבה. אז יש את מה ששמתם קודם, סתם שמתי אותו בסוגריים, מן הסתם אם אני אקח למקום אפס שלו. זה יהיה אפס, סבבה. ייי, עכשיו אנחנו רוצים לעשות את זה קצת יותר מסובך, כי עד עכשיו זה היה קל. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו לא רוצים לכתוב אפס, אנחנו רוצים לכתוב את זה. נכון? אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נשים את זה מערך במקום פלוס למערך. למה זה עבד לנו? כי זה גם... אמרנו שמערך הוא משהו ריק, אם אני עושה את זה פלוס או עושה לו קאסטינג לנאמבר הוא אפס בגלל שהמערך ריק. כי אמרנו שהדבר הזה הוא פולס, נכון? אם אני עושה לו פעמיים נוט הוא הופך לטרו, נכון? אז אני יכול לקחת את הדבר הזה וגם לשים את זה פה, ואז זה ככה לגמרי פלוס, סליחה, נכון, תודה. ואז אני לוקח את האות הבאה. זה מזכיר לי את ההרצאה של דניאל, רק שזה הולך לכיוון יותר גרוע. זה בדיוק ההפך המקרה. דניאל פתח איפה אנחנו עושים דברים טובים, פה אני מראה לכם איפה עושים דברים רעים. עכשיו, מה אפשר לעשות בכל הדבר הזה? עכשיו אפשר לקחת את כל הדבר הזה שהפכנו ולהתחיל לעשות מעין קומפיילר משפה לשפה. אנחנו עכשיו למעשה לוקחים, אם תספרו זה לפי דעתי יוצא 6 תווים, סוגריים מרובעים, סוגריים עגולים פלוס סימן קריאה, ואנחנו מתחילים להביא לפה לאט לאט את כל האותיות. מה הדבר הזה? אל תנסו כי זה יחשל לכם, הכל בסדר. ואתם חושבים שעכשיו זה היה עד עכשיו מסובך? מה זה? אני כבר אגיד, זה פקודה בג'אווה-סקריפט, זה פקודה של קונטרול. הדבר הזה עשה קונטרול לא נגיד יותר. ככה עובד על זה, כאילו כל פעם, לא משנה אם... שים את זה בשש, תיכנסו את אותו נז. נו? מה שהוא מחזיר. הוא לא יודע למה הוא עושה undefined בסוף, אני קצת לא יודע. זה היה השיא של החלק האחרון, שורה תחתונה. הדבר הזה אפשר לחפש באינטרנט, יש שם לשפה הזאת. היא שפה שלמה, בנויה מ6 תווים, ואפשר לכתוב תוכנות שלמות מהדבר הזה. הקונסולוג הזה זה היה 6,000 או 7,000 תווים, משהו כזה. טוב, דיברנו על מערכים, דיברנו על זה, בואו נדבר קצת על מספרים שהם גם כיפים. סתם נעשה 3 ו3, בואו נפרק כזה, נכון? אם אני עושה 0.3 בדרך אגב זה 0.3, זה יותר נוח. אם אני עושה 0.3 ועוד 0.4, כמה זה? רגע, 3 נקודה. מה? 3 נקודה עתידה. בסדר, אז הוא נותן לי שגיאה, הכל. כמה זה ייתן לי? 0 מאוד. ואם אני אעשה 0.1 ועוד 0.2 נגיד? 3. לא. זה אגב קורה גם בפייתון. זה קורה בהמון שפות. אם אתם תעשו www.הדבר-הזה.com יהיה לכם אתר שלם שיסביר למה ואיזה שפות זה קורה. בגדול תחשבו מספרים עשרוניים, אם יש לכם שליש, לייצג את זה בעשרוני זה מספר אינסופי. בייצוג בינארי זה קורה עם 0.1 ו-0.2 שזה עשירית, חמישית, בגדול זה הבסיס לזה. כל דבר שתנסו לערבב, כמעט כל דבר שתנסו לערבב כאילו פלוס 0.3 גם לא זה אמור לתת עם 2 ועם 3 אפילו זה ימשיך הלאה ויחמיר זה די בעד פלואי טיפות שקורה. שורה תחתונה, אתם עובדים בעשרונית, תשתמשו בספרייה חיצונית ולא JavaScript כי JavaScript זה נורא רעיון. אני אוהב אותך. מה עוד? 1 קטן מ2 קטן מ3, האם זה נכון או לא נכון? אני אכיר קצת על שורות. נכון או לא נכון?
אתה תפסיק לענות, אתה תעלה על התשובות שלי. זה טוב, סבבה. ואם אני אעשה את זה הפוך, 3 גדול מ2 גדול מ1, האם זה נכון או לא נכון? לא נכון. זה לא נכון. פשוט מאוד. בדיוק, כי הוא עושה את זה לפי הסדר, אוקיי? הוא לוקח את זה למעשה 3 גדול מ2 גדול מ1, למעשה בגלל ש3 גדול מ2 זה true, אז מה שהוא עושה, הוא עושה בעצם סוג של כזה דבר, וטרו מתורגם לאחד, ואחד לא גדול מאחד. אל תכתבו JavaScript. כל דברים נפלאים מספרים וסטרינגים, זה בכלל דבר נפלא, כי אם אנחנו לוקחים את הסטרינג 3 ואם אנחנו מחברים לו, מורידים לו 1, מה יוצא לנו? 3 קו. לא, 2. 3 פחות 1 ו2. אבל אם אנחנו נחבר זה 31. JavaScript היא שפה נפלאה, אז חלק כל הדבר הזה נובע בעצם מהנושא של הקאסטינג, מה יש לנו בצד ימין, מה יש לנו בצד שמאל, זה היה חיבור למעשה, אם ניקח את שתי הדוגמאות, הדוגמה הזאת בגלל שזה מינוס הוא הופך את זה למספרים, הדוגמה הזאת בגלל שזה פלוס זה הופך להיות לקונקאט של סטרינגים. רגע, אבל תהפוך את הסדר של של מה? שאחד יהיה סטרינג ושלוש יהיה לא, זה 1 מינוס. ככה? 1 מינוס. כי הוא לוקח את כי הסטרינג יותר חזק. ככה? כי הוא מזהה את זה כקונקט. כן, כי הפלוס זה כל כך. זה קונקט בשבילו. זה כלי. אז מינוס אין לו מה לעשות קונקט. מה הייתה זה גם? זה רק סיימת? ילד מעצבן כתב את זה רק שני דברים, עכשיו נגיד הדבר השלישי, אני מודה, הדבר שהכי משך אותי לכל הנושא הזה, למי שמראיין פה הוא נגמר בשאלת רעיונות נפלאה שאין מצב שמרואיין שלא מכיר את זה מצליח לעבור עליה. נאן, כולם מכירים את זה נכון? מה זה נאן? יופי, מי יודע להגיד לי מה הטייפ של נאן? אובייקט, עוד ניחושים? עוד ניחוש? זה נאמבר חבר'ה, מה לא ברור, לא כנאמבר זה נאמבר. כן, זה אחד הדברים הנפלאים. נאן שווה לנאן? ברור שלא, כי אנחנו מדברים בג'אווה סקריפט, זה לא שווה, זה לא עבוד, כי כל אחד הוא בעצם אובייקט בפני עצמו, נאן הוא טייפ של נאן בעצם מסיבות היסטוריות כי הוא מדבר עם כל העניין של מספרים, אז זה היה צריך שווה ככה. כמו לדחוף אותו כאילו מהמספרים? כן, סוג של. ודי לסיום, לקינוח, כי אנחנו אוהבים דוגמאות הזויות, מה הדבר הזה? פה יש שניים באמצע בטוח. פי ועוד A זה יהיה A פלוס. פלוס הופך את ה-A מימין. הופך למה? למספר. למספר. בננה. ה-A השלישית. מישהו מכיר את התשובה. הדבר הזה נופל מזה שיש פלוס רווח פלוס ו... לא משנה איזה עוד יהיה נאן. ברעיונות עבודה פשוט אוהבים לעשות את הדבר הזה. פשוט טמטום לעשות לבן עבודה. סליחה? מה זה אותך לבננה? יש ברעיונות שאוהבים לשאול חידות. אני מודה שאני אוהב את הדברים האלה. מה זה בודק? מה זה בודק? זה בודק עד כמה אתה מבין מה זה JavaScript. כי רוב הדברים פה בנויים על מה המנוע עושה מאחורי הקלעים. כאילו רבנו זה מאוד מוריסטי, מאוד זה, כל הנושא של קאסטינג וזה, אם אתה כותב לא נכון, שכחת שווה אחד ושווה שווה שווה, הכל הולך לך פייפן. זה הדוגמאות שהיה לי בגדול. מה? זה סקיל שאתה לא צריך. אני כן אשלח מי שרוצה, יש אתר עם כל התרגום של השפה, יש אתר הרצאה, הדבר הזה בעצם גם מבוסס על הרצאה שלמה של איזה 20 דקות, נקית, ממש ממש מצחיקה. וזהו, אם יש עוד שאלות, משהו, ראינו. זהו. תודה ל...